כל הלחץ עכשיו על איתמר ניצן, לא רק שכל מכבי תל אביב עליו, גם כל הקהל עליו, והכדור עליו, אחת אפס, מכבי תל אביב, השער העשירי העונה של פניקה, בדקה 61, עכשיו הוא גם בורח יפה למחייס, עדיין סליק ופריצה, יובנוביץ' עם נגיעה מושלמת לפינה הרחוקה של ניצן. הזמן נגמר, פריד צריך לשרוק, נותן למכבי תל אביב עוד התקפה, עם מקובס, האם יראה פה עוד אחד בכינוח? יובנוביץ', 3-1 למכבי תל אביב!